אישה בזוגיות שסובלת ממצבי רוח משתנים. מה, את משוגעת? לפני רגע היית ככה, פתאום את ככה, כל רגע את מקצינה. איפה הראש שלך? מה זה הבלבול הזה? גבר מרגיש חוסר יציבות, כי המצב הנפשי המנטלי שלנו רואה אותנו back and forth, מה שנקרא, להיות האישה החדשה, ולגעת בילדה הישנה שלי. עכשיו, זה לא שזה לא בסדר שהיא סובלת ממודים. את פשוט לא מודעת למה גורם לתנודות הללו, מכיוון שלכל אחד יש תאומים סיאמים שקיימים בתוכו. התאומים הסיאמים האלה נוצרו בעיקר מהילדות. היה לנו איזה שהוא אירוע, מצוקה ללא כלים להתמודד, וכתוצאה מכך נוצר פיצול באישיות. אבל הפיצול הזה הוא לא מודע, ולכן כל פעם שיש סיטואציה שמפעילה אותנו מבחינת המציאות, ואם זה העבודה, המצב הפיננסי, מלחמה בישראל, המצב הזוגי, הילדים, באותו רגע האישיות מתחלפת. כי האישיות מונעת ממצב של הישרדות, זאת אומרת שבכל פעם שאנחנו נרגיש חוסר ביטחון, חוסר הגנה, שאנחנו במוד של הישרדות, החיה בעצם, האגו, תפוס שליטה מאוד מהר, ייקח אותך למקום החייתי שאומר, תשי עכשיו שליטה על המציאות ותגני על עצמך. הפצע הזה, שנקרא התאום הסיאמי שקיים בתוכך, לא הולך לשום מקום, ולהילחם בתאומה הסיאמית הזו, זה רק יוביל לעוד יותר מלחמות. ולכן הדרך היא לשאול, מתי הפעם הראשונה שקרה לי, שהפכתי להיות כזה? וכן, אפשר להיזכר בזה, אפשר לעשות קצת חקר עצמי. כל עוד התשובה תגיע מבחוץ, זה לא יגיע. התשובה נמצאת פה בפנים. אם אתם רוצים עוד תשובות בנושא, תנו לערוץ היוטיוב.